יוצאים, ביי. יאללה, תודה, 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 תודה. כתב אישום חמור הוגש היום בבית המשפט המחוזי בנצרת נגד שישה תושבי העיר בגין השתייכות לארגון הטרור דאעש ותכנון פיגועים בתוך שטח מדינת ישראל. על פי כתב האישום, השישה למדו באמצעות האינטרנט על האידיאולוגיה הקיצונית של ארגון דאעש והחליטו להוציא אל הפועל פיגועים בשורה של יעדים. בין השאר, בבית ספר מוסלמי שבו התחנך אחד מהם בתוך העיר נצרת, רק בגלל שהעבירו בבית הספר תכנים של חינוך מיני. המשיב ולאורך כל הדרך מחיש בתוקף, מחיש בתוקף השתייכות לארגון המדינה אסלאם וארגון טרור. מדובר בבחור צעיר ונורמטיבי לחלוטין שמנהל אורח חיים נורמטיבי. אין לו עבר כללי וזו מבעבר ראשונה שהוא נעצר. יעדים נוספים שלהם היו תחנת משטרה במחוז צפון, שם תכננו לזרוק רימונים, לחטוף נשק ולראות בשוטרים, לבצע ירי בתחנת הסעה בנהריה לעבר חיילים, לרצוח בשמורות טבע בצפון מטיילים יהודים. כשהחלו לגייס כספים לטובת רכישת אמצעי לחימה, נחשפו על ידי השב"כ ונעצרו. מבחינתו הכל היה בגדר דיבורים, מעולם לא התכוון לעשות זאת. מדובר בבחור נורא צעיר, ללא עבר פלילי, משפחה באמת נורמטיבית, המשפחה בעצמה גם בהלם מכל המעורבות. חשיפת הדאעש בנצרת הינה המשך ישיר לשורת הפיגועים הקשים שבהם היו מעורבים ערבים ישראלים שפעילים בדאעש בשנה החולפת. כך בבאר שבע, בחדרה ובירושלים. מדובר בתאים שקטים ורדומים של דאעש שפועלים בתוך שטח מדינת ישראל, ובעיתוי שנבחר על ידיהם הם יוצאים לפעולות טרור. שורת הפיגועים בהשראת ארגון הטרור היוותה נקודת מפנה חשובה בהתייחסות מערכת הביטחון לתשתית הארגון בתוך שטח מדינת ישראל. הערכה, חשיפת הדאעש בנצרת הצילה את חייהם של אזרחים רבים.